שטח לפאבה פאפאיה ביץ'. אני רוצה להודות לדוגמניות שלנו פה, בתל ומיטל. לא משחקים, אנחנו לא משחקים, הכל פה רציני. אני רוצה להציג לכם את חברי הפאנל היום. זהו קובי, הידוע בכינויו איבדיוט. לא, הפנטר. The owner of life, bitch. יש לנו פה את אבי, הריקוד המאמן שלו, האידיוט, ואני יכולה לנתק לי לראש, אני מקווה את החוזים מהסר. כן, לא, שומע את הרבה אבי, תגיד משהו. לא, על אבי קרקל, יש לו brain free. אתה אוהב את אבי? אוהב את אבי? אני כבר לא יודעת איפה. טוב, טוב, נמשיך הלאה לפאנליסטית הבאה שלנו, כמו שהצגנו את מיטל התאורנית. כבוד למיטל. לא, לא, תעשי על הכבד. על עצמך, נו! הופה, מי זאת? מכוערת! שלום למצלמה! אני לא מדבר על חברו. נמצא איתנו גם, נכון, הבחור שאחראי לציטוט הזה. איזה ציטוט? אני לא מדבר על חברו. עכשיו הוא ידבר ועוד איך? מתן דניאל, ה-SS. תגיד משהו, אידיוט. לא, רגע, אז מה אני? את התאורנית. את התאורנית. את ה-CSS. SSS. SSית. SSS. רגע, יש לנו זה, מה עם ליאור? לא, איך נגיע אל הנספחים? לירקה, כבודך במקומו מונח. יש לנו פה את מיכל. היא חברה שלי. כאלה הם טורפים. תהירי עליה, תאורנית. תאורנית. יש לנו כאן את פטאל, מצריה. הישר מאלכסנדריה. מצרים והם טוב מצוין. אז יהיה לנו איזה כזה. ואחרון חביב, ליאור לוי. למה אתה יודעת שהמשפחה כוכב אוריון? הוא מהלהקה המתחרה שלה. רגע, בטל, תהירי עליו עם הזה של מיטל. כן, כן, אגב, יש לנו פה הודעה משמחת, בתל וליאור התחתנו במהלך הפרסומות, במהלך שעברה. אני רוצה שזה ייכנס לסרטון. זה ייכנס. אני רוצה לדעת את הדבר הזה בסרטון. כולכם שם בפייסבוק, תצאו. מזל טוב מגיע להם. זהו, ועבדכם הנאמן פה. הצלמן שלנו יעקב. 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 אתה חייב צומי, אתה יאללה, צלם, צלם אותו, צלם, הנה, טוב, אתה מסוד?
ההוא היה רק עם היין, זה מה שהוא יודע לעשות. אני רוצה פה לפתוח איזה נושא לדיון. אני רוצה לדבר על רו, MD. כמו שאתם יודעים, הוא מאוהב בעוגן, אבל עוגן לא מחזיר לו אהבה. מה אפשר לעשות בליגון? דבר איתי. עכשיו נעבור לזוג הבא שלנו בשולחן. אתה הביט שלי, תהיה בשקט. אל תעזוב, לא! לא, זה בסדר, אבי, תן לו. לא, לא שקט. רק בבית? הוא דונס לי, לא, איפה? Thank you.